מבקשת לפתוח את הערב לציון מורשתו של השופט אליהו מצא, שנפרד מאיתנו באוקטובר 2021, לפני כשנה וחצי. הייתה לי הזכות הגדולה להתמחות בלשכתו בשנת 2000, והייתה לי הזכות להיות פה בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב בערב לציון הוצאתו לאור של ספר מצא, שמלאו לשופט 80 שנה, וגם בערב מתמחים ועוזרים משפטיים לשעבר של השופט לציון יום הולדתו ה-85, ממש ערב פרוץ מגפת הקורונה. בהזדמנות הזו אני מבקשת להודות לפרופסור שי בלנק, דיקן הפקולטה שהערב מתקיים בחסותו, לפרופסור שרון חנס, דיקן הפקולטה הקודם שהיה מתמחה של השופט מצא ושיזם והוביל את ארגון הערב, לגברת אורית קוסקס, המשנה לדיקן לפיתוח משאבים, ולגברת אורלי רוזנברג, מנהלת לשכת הדיקן. תודה לכולכם. הנושא שנבחר לערב הראשון לציון מורשתו של השופט הוא שוויון. נשמע כאן הערב על מקצת מפסיקותיו המרכזיות של השופט, שאת השפעתם המכוננת על המציאות היומיומית שלנו אנחנו חווים ומרגישים כולנו. את הערב יפתח פרופסור ישי בלנק, דיקן הפקולטה. תודה.